יש לי חבר כמעט היפי, רק כמעט כי הוא לא סטריאוטיפי. כשהוא בא לדירה מיד ניגש לאסלה, וזה לא רק בשביל פיפי. נשכב על ספה ותופס לו תנוחה, ומעשן לי את כל הטיפים. ברחוב הולך יחף או עם קיפי, יש לו וואנזי של חד קרן, זה טריפי. כשצועדים בסדרה מבטים מסביב, אני חייב להפעיל את הביפים. אל כולם מחייך, אך איתי מתווכח, כי פיס אנד לאב זה לא עניין של פרינציפים. בוא חבר סטריאוטיפי, וגו גו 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 חבר סטריאוטיפי. אל תיקח את זה אישית, אך בגללך אני קצת מיזנטריפי. היה חנון ללא שליפים, הוא התבקר ולא גדלו לו הזיפים. מחפש את עצמו לא רק במקסיקו, וטובל בכל הדיפים. אני מתנזר והוא מתפרפר, תגידו מי מאיתנו קריפי? בוא חבר סטריאוטיפי, וגו גו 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 חבר סטריאוטיפי. אני אוהב אותו, אך בגללו אני קצת מיזנטריפי.